שתידה מהירה של ירקות עם תפוחי אדמה, בצל, גזר ופטרוזיליה ושמן זית. במקום לטגן אנחנו אופים, ויש לנו ארוחה יותר בריאה, מהירה ובקלי קלות ופחות טיגונים. בשתידת ירקות מהירה, יש לי כאן שני תפוחי אדמה שאני בינוניים, שאני גירדתי על מגרדת גסה, על פומפייה גסה. יש לי בצל שקצצתי דק, בצל גדול, אני מוסיפה. שני גזרים שאני קצצתי, שגירדתי במגרדת גסה. קצת מערבבת. יש לי כאן צרור של פטרוזיליה שניקיתי וקצצתי גס. אני מוסיפה בין 4 ל-5 ביצים. בין 4 ל-5 ביצים, תלוי. אני אשים 5 ביצים. אני צריכה להוסיף מלח ופלפל. אני אוסיף כפית של מלח, נראה לי שעוד מעט אני צריכה. יש לי כאן שמן זית כתית מעולה, אני גם מוסיפה משהו כמו שתי כפיות גם אפשר, שתיים. אני רוצה גם להוסיף גוז מוסקת טחון. יש לי פה אגוז מוסקת טחון, אני יכולה להוסיף מעט. מי שאין לו את זה, אז אפשר לוותר. ממש מעט, כי זה די דומיננטי, אז לא צריך להגזים. מתחילה להרבב. העיסה הזאת מתאימה גם לטיגון. טיגון של קציצות, אבל אני רוצה ללכת פה על הטרנד היותר בריאותי, ולכן אני אפה את זה בתור פשטידה ולא בתור קציצות, שיהיה קצת משהו בריא אחרי החגים, אחרי כל הטיגונים של הסופגניות. לפי הכמות שהתקבלה ניתן להוסיף עוד ביצה, זה יוצא 6 ביצים, כי אני רואה שחסרה אחת כדי שהעיסה תהיה יותר ככה רטובה, אז אני מוסיפה עוד ביצה. תכף נוסיף את פירורי הלחם שהם יחזיקו לנו את כל העיסה.
יש לי כאן ככוס פירורי לחם בכוס פלסטיק מדוד, אני מוסיפה משהו כמו חצי מהכמות ואני אראה אם צריך להוסיף עוד, אני לא רוצה שהעיסה תהיה יותר מדי יבשה. אני רואה שאני יכולה להוסיף עוד את השאר, את שאר פירורי הלחם, זה משהו כמו כוס פלסטיק חד פעמית, מי שיש לו קמח מצה גם יכול להוסיף, או פירורי לחם, מה שיש בבית. עכשיו זו העיסה שלנו, כרגע היא מוכנה גם לטיגון, יש אפשרות לטגן קציצות בשמן, זה יצא ממש טעים, אבל עכשיו אנחנו פשוט נאפה אותם, אני לא רוצה לטגן היום, פשוט לוקחים תבנית בינונית. מה שאני עושה, אני שם בתחתית התבנית שמן זית, אני פשוט מדמה אפקט דומה לטיגון, קצת לזלף, אני יודעת 2-3 כפות, אני לוקחת את כל העיסה שיש לי, שופכת לתוך התבנית, עכשיו אני מיישרת, ליישר שהכל יהיה אחיד ולא במקום אחד יותר גבוה, בשני יותר נמוך, אנחנו רוצים להגיע לאפייה אחידה. מי שיש לו מרית יכול בוודאי מרית לעשות את זה. זהו, דבר אחרון שאני רוצה שוב לעשות זה לזלף עוד מעט שמן זית, אני פשוט מזלפת מלמעלה כדי שהחלק העליון לא יתייבש, ככה משהו כמו שתי כפות. זהו, אני מכניסה את זה לאפייה של משהו כמו 170 מעלות, חום בינוני, משהו כמו 30-35 עד 40 דקות, עד שהחלק העליון הוא קריספי, וגם למטה כמובן. מי שרוצה להפות את זה בתבנית פיירקס גדולה, גם אפשר, מי שרוצה על הטרנד היותר בריאותי ולא בתבנית של אלומיניום. וזהו, להגיש את זה אחר כך ליד איזה סלט ירקות טרי, ויש לכם פשידה נהדרת ובריאה בקלי קלות.